שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-14 ל-21 ביולי 2018. קודם כל תודה שאתם מצטרפים אליי ותודה שאתם עוקבים. אני מקבל את התגובות שלכם ואני מקבל את את המענה שלכם על מה שאני אומר, ואני רוצה להודות לכם, כי אתם בעצם מראים לי שיש ערך למה שאני עושה, ושזה מתקבל בצורה כיפית וחיובית, וזה נהדר מבחינתי. השבוע עדיין חם בשמיים. האנרגיות הן לא סלחניות, אנחנו בעונת ליקויים, עונה של שינויים גדולים, של עוצמות רגשיות, של תחושת דחיפות, של תזוזה קדימה, שאולי היא לא בשלה מספיק, של הרבה אגרסיות, הרבה רגשות זכריים, לטוב ולרע. אפשר גם מאוד ליהנות מזה, יכולים להיות גם מאוד יצירתיים הקיץ, להצליח להגיע אל שיאים שלא הגענו עליהם בעבר. אבל בואו נרד למטה לשבוע הזה. נתחיל ביום שבת. יום שבת, בעיקרון, זה אפשרות אחרונה שלנו ליהנות השבוע. לפחות עד, מה זה היה? יום רביעי, אני חושב. ירח באריה, יום שיכול להיות מיוחד מכל מיני בחינות, אבל הבוקר הוא עצבני. צריך מאוד להיזהר מאגרסיות ומהתלהטות מיותרת בבוקר הזה, שמולות למרס. זה דווקא יום שהיה טוב לדברים שקשורים לעבודה, או לבילוי עם אנשים מבוגרים, או ללקיחה של נושאים אסטרטגיים קדימה באופן אחראי. זה זמן טוב לבלות עם משפחה, זה כן. אחר הצהריים להיזהר מצורך בענוג יתר, להיזהר מאכילת יתר, מאכילה של דברים שמנים, לדעת איפה להפסיק את הרצון הזה לנוח וליהנות. בסך הכל אבל זה לא יום רע. ה-15 לחודש, יום ראשון, ירח בבתולה, כבר יש הרבה יותר קפדנות וביקורת באוויר. וגם יום שהוא בסדר, הירח בצמוד למרקורי, אנחנו יכולים ליהנות מתקשורת טובה וניווט טוב בחיים יחסית. ונוס וסרס מתחברות בשמיים לצמידות, ונראה שאנחנו מצליחים להבין כתוצאה מהצמידות הזאת, ועוצם זה שהצמידות עומדת ב-150 למאדים, אנחנו מצליחים להבין על מה אנחנו צריכים לוותר, מה אנחנו צריכים להוציא מהחיים. מה אנחנו אולי אוהבים, ונוס, אולי אנחנו אוהבים, אולי אנחנו גם אוהבים לתת סרס, אוהבים לתת לאנשים אחרים סביבנו, אבל אנחנו צריכים לשים לעצמנו גבולות, אנחנו לא יכולים לטפל בכולם ולא לדאוג לצרכים שלנו. ויש דפוסים שצריך להוציא, לנקות, לרפא, 150, אספקט שהוא כירוני, מהפעולות שלנו, מרס, אולי הפעולות שלנו בקבוצה, מרס, בדלי. יש פה הרבה יותר ביקורת, גם ביקורת עצמית עם כל הבתולה הזה. בסך הכל לא דבר רע, אבל זמן שיכול לעזור לנו להיפטר מכל מיני דפוסים שאנחנו לא כל כך אוהבים. 16 לחודש, יום שני, הוא יום מה זה עמוס בשמיים. אם יש דברים ככה שאתם צריכים לתכנן ליום כזה עמוס ומלא משמעות ומטלות, קחו את יום שני. זה יום שיכול גם לעזור לכם לעשות דברים בצורה חכמה וייחודית ומתקדמת עם משולש לאורנוס. זה יום שיש בו צמידות אל ונוס וצמידות אל רגולוס. זה יום טוב במיוחד לכסף, טוב במיוחד לדברים שדורשים כבוד, שדורשים רצינות, דברים גדולים, אבל יש פה צורך לפעול ביושרה וכנות ביום הזה, אחרת הדברים יכולים להסתדר פחות. הערב יכול להיות כיפי, משושה ליופיטר, זמן מצוין לצאת החוצה, זמן מצוין ליהנות, זמן מצוין לסרט או להצגה, יש מולות לנפטון, קחו לעצמכם זמן קצת בעולמות הדמיון, סליחה, שמתי רגל למעלה בזמן שמדבר איתך, איזה בן אדם, הוא גם עושה סרטון, הוא גם שם את הרגליים שלו למעלה, חבל שאתם לא רואים, מחוץ למצלמה. אז המולות הזאת לנפטון קוראת לנו בעצם ללכת לעולמות הדמיון והיצירה והאמנות והרוגע. קצת להפסיק לעשות. יום שלישי, ה-17 לחודש, ירח במוזניים.
יום רגיש, יום שצריך להיזהר בו לא להיפגע ולא לפגוע. יום שהעוצמה הפנימית והתמיכה הפנימית שאנחנו מקבלים בדרך כלל תבוא מבפנים ולא מהסביבה החיצונית שלנו. בסך הכל, מהצהריים זה נהיה הרבה יותר נוח, אחר הצהריים יותר נכון, משהו קצת נרגע, אבל עדיין, לא, סליחה, לא, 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 בלילה זה גובר, בלילה זה גובר. אז כמו שאמרתי, יום רגיש לכל אורכו, וסלחו לי שאמרתי משהו על אחר הצהריים. יום רביעי, 18 לחודש, גם ירח במוזניים, מרובה לשבתאי בבוקר, לשים לב, לא לשפוט אחרים בצורה קרה מדי, לא לשפוט עצמנו, לא להיות נוקשים מדי, כן לעשות דברים כפי שצריך, אבל לא מתוך לחץ. זמן שהצורך שלנו להתבגר יכול להציק לנו קצת. כלומר, יכול להיות שיש דברים שאנחנו לא רוצים להתבגר בהם, ובזמן הזה הם ככה עולים על הפרק. אבל בסך הכל, בוקר מאוד אנרגטי, אפשר לקחת מלא דברים קדימה, יש משולש למאדים ביום הזה, יום מצוין גם לפעילות גופנית. ויום חמישי, יום שמתחיל עם אנרגיות סוערות, רגשיות מאוד, מרובה לפלוטו. בכלל, יום שהסיפוק שלנו בו יכול להיות טיפה פחות נוח, יכולים להרגיש יותר מה חסר לנו ממה שיש לנו. צריך לשים לב לזה, וזה דווקא יום שאי אפשר נהדר לדבר על דברים. אז אם יהיה צורך להציף דברים שקשה לכם איתם ואתם רציתם לדבר עליהם, הנה, יום שישי זה הזמן. ויום שבת, ירח בעקרב, שבת ככה מיוחדת, אינטנסיבית יותר, מרובה למאדים, מולות לאורן, שצריך להיזהר לא לאבד את הסבלנות ביום שבת הבא. אנחנו יכולים להיות מאוד קצרים עם אנשים, אנחנו יכולים לרצות להתקדם קדימה, יכולה להיות לנו לא מספיק סבלנות. אז מאוד לשים לב לזה, מה שעוזר לנו זה שעוד פעם, זה גם יהיה זמן טוב לבלות דווקא בחברה, אנשים שהם יותר מבוגרים מאיתנו, יותר מתורבתים, לשמור על החוקים, אלה כל הדברים האלה שיכולים לעזור לנו, אבל דווקא שבת בערב יכולה להיות מאוד כיפית וקסומה. אז למרות שאנחנו עובדים ביום ראשון, רגע, אני דיברתי על שבת בערב, אני דיברתי על שבת, לגמרי התבלבלתי. היינו ביום חמישי, ואז אני קפצתי לשבת, אני דיברתי בכלל על יום שישי כל הזמן הזה. אז סליחה, זה לא יום שבת, זה יום שישי, ה-20 לחודש, ירח בעקרב, וכל מה שאמרתי על המרובה למרס והמולות וצריך לשמור על סבלנות, לא לאבד את זה ושיהיה כדאי לצאת בלילה או ליהנות. נו זה נהדר, זה יום שישי בלילה, תצאו החוצה, תהנו או תערכו. זה יכול להיות ערב ממש קסום. אז ככה עד הצהריים יותר עצבני ומאחר הצהריים כבר ממש נרגע. וביום שבת, 21 לחודש גם ירח בעקרב, אבל זה יום שיכול להיות, מה זה כיפי? גם יום שישי בלילה, כלומר אם אתם יכולים לא לישון אז בכלל. אבל יום שבת בבוקר יכולה להיות גם מאוד מאוד כיפית, צמידות של יופיטר, משושה לוונוס, משולש לנפטון, כל מיני אספקטים נורא חיוביים לאורך היום הזה. רק בערב של יום שבת, להיזהר עם התקשורת שלנו, להיזהר איך אנחנו אומרים דברים, יכולים להיות חוסר הבנה בכל מיני נושאים. אז לשים לב לזה, אבל שבת ממש יום של יופי ליהנות בו. להיזהר רק לא לרצות ליהנות יותר מדי. ואז אנחנו מתבאסים אם זה לא כמו שרצינו. תזרמו עם דברים, יש משולה של נפטון בשמיים. יאללה. יפה, אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם היום. אנחנו נשמור את זה ככה קצר וקולע. אני רוצה להודות לכם שאתם מגיבים ועושים לייקים ומשתפים את הסרטונים האלה, כי הם חושפים את הסרטונים האלה לעוד אנשים, וזו מתנה נהדרת שאתם יכולים להחזיר לי על השירות הזה שאני נותן לכם. ובכלל תודה על כל התמיכה שאתם נותנים. אתם עושים אותי בן אדם מאושר והרבה יותר בטוח בעצמו ורגוע. איזה כיף. אז שיהיה לנו מוצלח גם בדברים שמאתגרים אותנו. שנהיה מאושרים, למרות שיש דברים שאנחנו לא שמחים מהם בכלל. שנהיה טובים, למרות שיש לנו שדים קטנים בתוכנו.
וגם טובים אל עצמנו, שנדע לא לדחוק את עצמנו אל סוף התור כל פעם מחדש, ומצד שני, להסתכל על כל מי שעומד בו, ולא רק, לא רק מנקודת המבט הסובייקטיבית שלנו. וזהו, שיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים, קבוצות ללימוד, אתם מוזמנים לפנות אליי כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מוצלח ומהנה, להתראות.